בוקר, להתראות. אנחנו מצרפים עכשיו שניים את חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת החוקה, ואת יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי. בוקר טוב, שלום לכם. ברדוגו תכף יצטרף. רוטמן, אתה כבר איתנו, כן, שלום. שלום וברכה, בוקר טוב. בוקר לא קל, כמובן. כמובן, אנחנו מצטרפים למנחמים, גם ולמאחלי החלמה לפצועים. אבל אני חושב שהסיטואציה שאנחנו נמצאים בתוכה, אחרי זמן רב של הזנחה ביטחונית, אני חושב שהחזרה לפעולה רצינית בתוך ג'נין, אני חושב שהיא עושה, אני מקווה גם שתעשה את פעולתה, אבל אנחנו לא יכולים להסתפק בזה. אנחנו יודעים שהטרור מכה בכבישים והטרור מכה בערים, והוא לא מכיר גם בגבולות הקו הירוק או בגבולות אוסלו, בשטחי A, B ו-C, ואנחנו צריכים להילחם בו בכל מקום. כן, ברדוגו אתה איתנו? כן. כן, בוקר טוב. הלו, בוקר טוב. יש לך רבע תובנה בקשר לעניינים הביטחוניים לפני שנעבור לעניינים המשפטיים? רבע תובנה, קודם כל כמובן אנחנו משתתפים בצער המשפחה, בצער בית אל, כאב גדול, חשבנו שנוכל לעבור את זה בלי, אבל זה מחיר. אני הקשבתי לדברים שאמר כרגע אפרים אפי איתן, וזה די מטריד אותי. הרעיון כרעיון הוא רעיון טוב בבחינתו, אבל להקים 6 או 7 אזורים ביהודה ושומרון, שיהיה בהם מה שנקרא ערי מדינה, עיר מדינה בשכם ועיר מדינה בבית לחם ועיר מדינה ברמלה, והמשפט הזה ג'נין תחילה לוקח אותי למקום עזה ויריחו תחילה, למקום אחר לגמרי. איך אומרים, צריכה להיות חשיבה אחרת. אין ספק שהיום שאחרי אבו מאזן מדיג את המערכות הביטחוניות, אבל כידוני צהל, מה שנקרא, לא אמורים להקים את הרשות הפלסטינית. ולכן אני קראתי את התוכנית אתמול, הוא נתן לי אפי איתם את התוכנית הזו של הקנטונים של הרי המדינה. כן, נרחיב על זה בהזדמנות, אתה לא כל כך מתחבר לזה. אני מודה שאני מוטרד מאוד מהאירוע הזה, אבל מבחינה ביטחונית אנחנו צריכים להבין שזה הדבר המרכזי שקרה עכשיו. הדרג המדיני משנה את ה-DNA של המטכ"ל בצה"ל. זה השבוע האחרון, השבועות האחרונים, זה הדבר הכי מרכזי. ה-DNA של המטכ"ל, ה-DNA שמכיל, ה-DNA של הכל מאותו דבר, ה-DNA שאנחנו לא נרים מסוקים או לא נרים כטב"מים או כלי טייס כדי לא לסכן אוכלוסייה פלסטינית, אבל אנחנו נסכן חיילי צה"ל. ה-DNA הזה של בני גנץ מתחיל להשתנות, ואני מקווה שהוא נגמר. הייתה פה תקופה מאוד ארוכה, דרך אגב, ה-DNA הזה של הרמטכ"לים שנמצא עכשיו במערכות פוליטיות, הוא גם איזה מערכת שצריך לשים ללב. אנחנו רואים שצה"ל כבר לא מכשיר את הנהגת העתיד של מדינת ישראל, וזה נעוץ בכך שרובם, בעודם לובשי מדים, הם הפכו להיות מדינאים, הפכו להיות חושבים אחרת. בוא נרחיב על זה, נרחיב על זה בהזדמנות. אני רוצה לעבור לעניין המשפטי, כי גם רוטמן כאן, ובעיקר רצינו לשאול אותך, שמחה רוטמן, אם יש לך א' סוג של הקלה אחרי אתמול, סוף סוף עבר רחוק לקראת קריאה ראשונה, אושר. אז קודם כל תענה על זה, זאת אומרת, זהו? זה הולך לנתיב הזה של ביצוע, כן? טוב, כמובן, לא צועקים יש לפני הגול, בייחוד שאנחנו זוכרים שכבר היינו בסיטואציה הזאת שהכל היה מוכן לקריאה שנייה ושלישית ונעצר. אני מאוד מקווה שהופקו הלקחים, כי כזכור גם לך וגם לברדוגו, אני לא חשבתי שהעצירה בזמנו הייתה נכונה. אבל אתה יודע, גם אין רע בלי טוב. אני חושב שגם הציבור, גם מקבלי ההחלטות, גם ראשי הקואליציה, גם ראש הממשלה וגם אותם גורמים בליכוד שחשבו שאולי עצירה לטובת מסע ומתן תביא איזושהי תוצרת. היום כולם מבינים שמי שחוסם כל הסכמה זו אופוזיציה, מי שמפיץ הרי
מתחרי פייק ומתנהג באלימות ומעודד אלימות ומעודד שריפת הרחובות, הוא לא עושה את זה כדי להגיע להסכמה או לשפר במעט את הנוסחה בעילת הסבירות, שנעבור מהנוסחה של סולברג לנוסחה של דוטן? אף אחד לא קונה את הבלוף הזה, כולם מבינים את זה היום, ולכן אני בהחלט מקווה שכמו שעברנו את הקריאה הראשונה בוועדה, נעבור אותה גם במדיעה בעזרת השם. אבל לא היה את אותו ריכוך שמחריג... קריאה שלישית בהמשך. לא היה את אותו ריכוך שדובר עליו שמחריג ראשי ערים, אני מבין. תקשיב, גם בנושא הזה צריך... אני אפילו אין לי מושג מי מפיץ את הרי הפייק סביב הדברים הללו. ראשי ערים לא היו בנוסח המקורי, שונח על שולחן הוועדה כבר באוגוסט, לא היו ראשי ערים, ולכן אי אפשר היה לרכך ולהוציא אותם. כלומר, רגע, כלומר, מה יש בנוסח המקורי? כי כמות ההפחדות שרצות באוויר מהסיפורים על זה שיואב קיש יחייב פה... אז אולי אותם אנשים שהפיצו את הפייק שיש ראשי ערים, עכשיו הם צריכים להפיץ את הפייק שריקחנו את ראשי ערים שהם הכניסו. רבותיי, לא היה ולא נברא, נגיד את זה פשוט. הצעת החוק היא נורא קצרה, גם אפשר לקרוא אותה, היא גם באתר הכנסת. אני אעלה אותה גם אחרי הרעיון. אני אעלה אותה גם בטלגרם שלי למול שיהיה ראשי קשה לו. סליחה? חבר הכנסת רוטמן, אתמול היה פה אחד מראשי המחאה, ואמר לנו על סעיף 7א. יש סעיף כזה? יש משהו מיוחד? איזה 7א? לא יודע, גם אני לא יודע, גם אני חושב שרון גל לא יודע, אבל זה מה שאמרו לנו. תקשיב, כמות הפייק, אני רוצה לשלוח אותך. אז מה אומר החוק במתכונתו? תסביר אותו במשפט, חבר הכנסת רוטמן. אני רק אגיד במשפט, הצעת החוק באה ואמרה, שנבחרי הציבור בממשלה, ראש הממשלה, שרים, הממשלה כולה, לא יכולים להיות, שיקול הדעת שלהם לא יכול להיות כפוף בסופו של דבר לבחינה ערכית, אידיאולוגית, לגופם של החלטות, ולא לתהליך, לא לחוק הזה, על ידי בית משפט. זה לא דמוקרטי, זה לא קיים במדינות אחרות בעולם. אין לזה הצדקה, זה הופך את מדינת ישראל ממדינה עם שלטון חוק למדינה עם שלטון אנשים, שלטון שופטים, שלטון משפטנים. הדוגמאות שהבאתי גם... אמר לי אתמול עורך דין שפר באולפן, אבל גם בבריטניה יש... לא נכון, והדוגמאות שהבאתי בוועדה, אין דבר כזה. פרס ישראל, שיחליטו, יכריחו שר למי הוא נותן פרס ישראל, למנות מישהי שתומכת בסרבנות, הדברים האלו הם הדוגמאות הבולטות, שבהם בית המשפט יתערב בעילת הסבירות. זה לא איזה הליך לא תקין, זה לא שמינו שם איזה מקורב. יש שיקול דעת ערכי של שר שאומר, אני לא ממנה לתפקיד רשמי של מדינת ישראל מישהי שקרא לסרבנות, ובא בית המשפט ואומר לו, קריאה לסרבנות זה לא כזה נורא. כמובן שקריאה לסרבנות זה לא כזה נורא אם זה נעשה מצד אחד, אם זה היה מהצד השני, אז זה בוודאי היה גם נראה אחרת, אבל זה לא משנה, קריאה לסרבנות זה לא כזה נורא. מה סביר ומה לא סביר? האם סביר למנות רמטכ"ל, בתקופת בחירות? לסנדל את ממשלה, יכול להיות שהוא מצוין, אגב הרצי הלוי כנראה עושה עבודה טובה, אני מניח, אבל זה לא משנה. האם סביר שממשלה יוצאת בתקופת בחירות תסנדל ממשלה נכנסת ברמטכ"ל? אומר לך בית המשפט שכן. האם סביר שהיא תעשה את זה עם מפכ"ל? לא. למה לא? אולי כאז הייתה ממשלת ימין ועכשיו זה ממשלת שמאל. הדברים הללו הם שרירותיות מוחלטת של בית המשפט ושל המשפטנים, ברצותם מרחיבים, ברצותם מקצרים, את זה אנחנו מבטלים. אבל מה ההבדל מהמודל הבריטי במשפט? שמחה רוטמן, במשפט מה ההבדל למודל הבריטי? שמה זה אי סבירות קיצונית, וכאן לקח את זה אהרון ברק בתקופת הפזה והפך את זה להכל שפיט במובן הסביר. אני מנסה לחדד את זה לאנשים. האי סבירות שהייתה קיימת במשפט הבריטי וגם במשפט הישראלי עד שנות ה-80 עד אהרון ברק, היא סבירות שבאה ואומרת בעצם החוק לא הסמיך אותך. כתוב בחוק סמכות לשר לקבוע תקנות בעניין תעבורה, ולא מסמיך אותו לקבוע תקנות דרך התעבורה להסביר את כל נושא איכות הסביבה. למה? זה לא כתוב בחוק. החוק כתוב בשפה עמומה, אבל כל בן אדם סביר מבין שלא נתנו לך את הסמכות לקבוע תקנות תעבורה לשר התחבורה, כדי שהוא יסדיר דרך זה את עמדותיו בנושא דת ומדינה, סביבה ופוליטיקה. אני רוצה אבל ברשותך שרון וברשותך חברי הכנסת רוטמן, אחרי הדברים שאמרת קודם, אתה יודע, בסוף מחזיקים אותי פה על תקן של פרשן פוליטי, קצת להאיר את עיני הציבור ולא לסמא אותו. שמחה רוטמן, ואנחנו, אני מדבר איתך בידידות ואני מעריך את העבודה שעשית ואת העברת החוק, את חוק הסבירות, אבל כשאתה אומר, כשאתה מדבר שרצו לבית הנשיא, אני רוצה להזכיר לך שאתה היית הראשון וראש וראשון לרצים לבית הנשיא, וניהלת שם שיחות רבות, ועכשיו להטיל את זה על הליכוד ועל נתניהו, קצת, איך אומרים, קיק,
וקצת ששלחת לשם את בקשי, שכל מה ש... אבל דוגמה, מה שאתה אומר פשוט לא נכון. לא נכון, לא נכון. לא, מה שאתה אומר לא נכון. מה שאתה אומר לא נכון? אנחנו יודעים, תראה, בוא, אני... אבל אני, אבל אנחנו חשוב מבחינת לוחות הזמנים, זה קצת בעיה שאני... תן לי להגיד... אבל למה זה חשוב עכשיו? זה לא אליפת מאץ', כאילו, מה... אתה הלכת לבית הנשיא, כמה וכמה פעמים... אתה אמרת ששלחתי את בקשי לבית הנשיא, זה פשוט לא נכון, זה פשוט אמירה לא נכונה, ברדוגו. אבל אני חייב לרדת מהרעיון, כי סגרנו מפגע, זה קצת לא פייר מה שקורה פה. רגע, רגע, זה נכון אגב, קבענו מראש שהוא יהיה לזמן מוגבל כי יש לו עוד רעיונות. אוקיי, אז אני אמשיך על זה בהמשך. אנחנו נמשיך בפעם אחרת, ברדוגו, אני בטוח שיהיו הזדמנויות, אבל רק כדי... שנייה, ברדוגו, אתה תשאר למחרה, תן לי לרדת, בבקשה. בוא ניפרד ממנו. שנייה, ברדוגו. בוא ניפרד. ברדוגו, תן לי, אני חייב משפט אחרון, אתה תשאר אחרי, תגיד מה שאתה רוצה, ואני בטוח גם שיהיו הזדמנויות. אני רק אגיד במשפט. אנחנו התנגדנו באופן בולט לעצירת החקיקה לטובת מסע ומתן. כל הזמן אנחנו חושבים שצריך לנהל מסע ומתן במקביל לקידום החקיקה. אין בזה מחלוקת. עצירת חקיקה והליכה לבית הנשיא הייתה בעיניי טעות. אני חושב שהיום כולם מבינים את זה, וטוב שחזרנו בנו מהדבר הזה. לא שלחתי אף אחד אחר לבית הנשיא. כשאני התייצבתי, אני גם עמדתי בשקיפות מול הציבור בנושא הזה. תודה רבה. תודה חבר הכנסת רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה, תודה. אנחנו, יהיה לנו עוד הזדמנויות, אבל אני רוצה לשים את הדברים שהיו בעצם חבר הכנסת. אבל זה אליפת מת, יעקב, מאחורינו. לא אליפת מת, אין דברים כאלה, אליפת מת. כי אני מסתכל קדימה עכשיו, האם הם יקחו את הדבר הזה עוד צעד אחד קדימה. כשאתה מאשים את הליכוד, כשאתה מאשים את המערכת שהיא עשתה, אתה רק פשוט שוכח שאתה הקמת שמחה רוטמן עם חבורת הפרופסורים של הציונות הדתית המתונה, יהודה יפרח כמשל, והפרופסורים למיניהם, והריצה לבית הנשיא, הלוך וחזור ושיחות לליות, הרבה לפני כולם. אוקיי. אז בוא, טול קורה... טוב, שמת, דייקת. דייקת, אני...